תדהר, קבוצת נדל"ן מהגדולות בישראל, מציגה שילוב מנצח בין יזמות, בנייה וניהול נכסים. החל מ-1990 בנתה תדהר עשרות אלפי יחידות מגורים והקימה מבני מסחר ותעשייה בארץ ובעולם. סוד הצלחת הקבוצה טמון במודל עבודה ייחודי, המאפשר הפיכת חזון למציאות בשטח. תדהר מקפידה על עמידה בלוחות זמנים ומעולם לא איחרה במסירת דירה. אנחנו אף נוהגים למסור לפני הזמן. תדהר עומדת בתקנים המחמירים בעולם וקבעה רף חדש של שירות ואיכות. בתדהר גאים להציג תפיסת שירות מתקדמת, המבוססת על מערכת יחסים ארוכת טווח עם הלקוח, מהפגישה הראשונה ועד שנים לאחר הכניסה לדירה. שותפות המבטיחה לכם שקט נפשי לאורך כל הדרך. החיוך שלכם הוא בקרת האיכות שלנו.